ומה אם זו הייתה האבא שלך? תעשו את העולם ותחזירו את כולם. אני מקווה שהוא יקבל את העונש שמגיע לו. אני חושבת שהוא עשה פה המון הרס והשמיד פה הרבה דברים מאוד איכותיים. אני חושבת שהוא מתנהל כמו דיקטטור. אני חושבת שהמדינה שלנו צריכה להישאר דמוקרטיה ליברלית. I don't know if he's guilty, but he's certainly guilty of what is happening in Gaza. For this, he's definitely guilty. צחי פה, אתה רוצה שהוא ייכנס בראש? יש פה מערכת משפטית שלא נותנת לעם לבצע את מה שהוא רוצה. וזה ברמה שכבר אנחנו רואים, זה רדיפה, פשוט רדיפה. אדוני ראש הממשלה.